הצו והסתיו, כתבה יעל סדת. בואו נקרא את הסיפור. הצו והסתיו, כתבה יעל סדת. הבוקר בשביל פגשתי צו. לאן אתה צועד לך עכשיו? הולך אני לפגוש את הסתיו, לראות במו עיניי את פריחת החצב, את העץ הנשיר המשיר את עליו, שלב אחר שלב. והעץ נעצב בסבלנות אין קץ, מחכה לחבריו שישובו אליו, שיתפסו עליו, שישבו לנוח תחתיו. נמלה עמלה עם עלה של שלכת על הגב, לידו עוברת בין טיפות של יורה ללובן של אב, ורוח נושבת כדרך אגב שורקת. הגעתי, מישהו לפניי כבר נשב? חילזון דביק ושובב צייר לעצמו יופי של קו, סביב העץ רקד וסבב, חסידה מנקרת רטפה אחריו. אם נחניאלי קפצן ארוך זנב, השמש הקשיבה, זרחה משמחה, ואת אפור הסתיו לזהוב הפכה.